מישהו מוכן אולי להסביר לי למה לעזאזל הפורטנייט חזר? כל מקום שאני הולך, כל צופה שאני פוגש ישר שואל אותי, עידן, אולי תחזור לפורטנייט? מה תחזור לפורטנייט? תגידו, לא נמאס לכם מהמשחק הזה? חברים, פורטנייט חזר להיות טרנד, אולי זה בגלל שסיימתי את הסדרת מיינקראפט, אולי כי בראול סטארס לא מוצאים עדכונים חדשים, אבל משום מה הפורטנייט חזר. אבל בתור אחד שכבר המשיך הלאה ונפטר מהמשחק הזה, אתם צריכים להיות אלה שיחזירו אותי אליו. חברים וחברות, שימו לב, אם הסרטון הזה מגיע ל-30,000 לייקים, אני חוזר לפורטנייט. תקראו לכל הפורטנייטרים, מבחינתי תביאו את סבא וסבתא, אימא ואבא, כל האחים, תביאו אנשים שיעשו לייק לסרטון הזה, וכמובן שהפורטנייטרים ירשמו קצת לערוץ, כי אם יש 30,000 לייקים ומספיק תגובות ומספיק שיתופים, אני אחזור לעשות סרטוני פורטנייט. אז חבר'ה, זה הכל תלוי בכם, אני רוצה איזושהי הוכחה שזה באמת חזר להיות טרנד ושאתם רוצים שאני אעשה על פורטנייט סרטונים, ועל זה אפשר לומר פורטנייטרים! התאחדו. וחברים, דבר נוסף, בזמן שאתם נותנים בלייק, בזמן שאתם צועקים סבתא תירשמי לאינדגיים, יש לי עדכון קטן חשוב. אני לא יודע אם שמעתם או שמתם לב, אבל חבר'ה, אני מאוד נרגש לעדכן אתכם שהתחלתי לשדר תוכנית שבועית חדשה בשיתוף רדיו חיפה ביחד עם אור יעקב, שנקראת מה קורה, בה אנחנו מדברים על כל הדברים החמים שקרו השבוע, בלי פילטרים, בלי מסננים. אתם הצופים בדרך כלל רגילים לראות אותי משחק במשחקים, מגיב לסרטוני טיק טוק, אבל שם בתוכנית אתם תוכלו לראות אותי מדבר על הכל באופן פתוח כמו שאף פעם לא ראיתם. אז חברים, התוכנית החדשה שלי מה קורה הולכת להיות משודרת בשידור חי כל יום חמישי ב-8 בערב, והדרך הכי טובה לצפות בה זה או להיכנס לקישור ששמתי לכם בתיאור, או לחפש ביוטיוב מה קורה עם עידן ואור, וככה תוכלו להגיע ולהירשם לערוץ החדש של התוכנית מה קורה, ושם בכל יום חמישי ב-8 בערב לצפות בלייב בתוכנית. וכמובן בערוץ החדש גם יעלו השידורים החוזרים, ויעלו קטעים נבחרים מתוך השידורים כל שבוע. אז בקיצור חבר'ה, לכו תירשמו ונתראה בשידור. מה קורה עם היוטיוברים של המדינה, אור יעקב ועידן תלם, חמישי ב-8 בערב בשידור חי ברדיו חיפה ובערוץ מה קורה ביוטיוב. זה פרויקט שמאוד מאוד חשוב לי, אני הולך להגיד שם המון דברים חשובים שאני בטח לא הולך להגיד כאן בערוץ, אז באמת ששווה לכם לעקוב. אז חברים, זה היה הסרטון להיום, תוכנית חדשה בשם מה קורה, וכמובן אתגר הפורטנייט, 30,000 לייקים לסרטון הזה, ושכל הפורטנייטרים יעשו לי סאב, ואני חוזר לעשות סרטוני פורטנייט. אז אני הייתי עידן תלם in the game, שאולי בקרוב יהיה in the fortnite, לא, זה לא יקרה, ואנחנו נתראה בפעם הבאה שאולי תהיה סרטון פורטנייט. טוב, אני לא יודע, זה תלוי בכם, אבל עד אז חבר'ה, אל תהיו נובים ויאללה ביי. יום שישי הקרוב בשעה 13:00, הפרק האחרון של אחוזת הרפאים של לואיג'י. Thank you.